סיימנו את 67' ובעצם די מהר אחרי 67' התחילה את השעה. אנחנו ביצענו תעסוקות בהתשה גם בבקעה וגם בתעלה. אתה עדיין מ"פ? אתה עדיין מ"פ או כבר מקבל תפקיד מג"ד? אני מ"פ. היו מקרים שהתחלקנו הגדוד התחלק ובעצם יצר שתי מסגרות גדודיות ואז הייתי סמג"ד בחלק מהמקרים, אבל בעיקרון עדיין הייתי מ"פ. בשלב, אני לא זוכר איך זה השתלב בלוחות זמנים, אבל בשלב מסוים עברתי להיות מג"ד והייתי מג"ד בתעסוקה. ואתה החלפת את? אני החלפתי את יוסי פרטקין. יוסי פרטקין מתל אדשים. יוסי פרטקין מתל אדשים, הוא היה מג"ד שלנו תקופה די ארוכה. מאוד הערכנו אותו גם כאישיות וגם כמפקד. ואין לי להוסיף את דברים מפורטים, כי לא היה לנו יותר מדי מלחמות או משהו כזה. הם דברים שבהם הגדוד תפקד כגדוד. בהתשות בדרך כלל תפקדים ברמות של פלוגה וברמות של פלקה, יוצאים מוצב, יוצאים לסיור, כל מיני דברים מהסוג הזה. יש מעט מאוד תפקודים של הגדוד. באיזשהו מקום אני עברתי להיות מג"ד בתקופת ההתשה מתישהו. וזה אותו גדוד, גדוד 28. כן, אותו גדוד, בגדוד 28. החלפתי את יוסי. ההחלפה הייתה די מוזרה, נעשתה בצורה מאוד לא מסודרת, אני אגיד בצורה כזאת, עד כדי כך שאני הופתעתי שנעשיתי מג"ד, אבל יוסי הופתע כשהוא לא מג"ד. לא היה נוהל מסודר בעניין הזה. חרה לנו מאוד, ראינו בזה אז פגיעה קשה ביוסי. רצינו את הדרך להיפרד ממנו בצורה מכובדת, עשינו אירוע גדודי, יזמנו אירוע גדודי בשביל להיפרד ממנו. היינו בתחושה לא טובה. זה הגיע את המקרה בפועל. באנו לאיזה חידוש צניחה או משהו כזה, ואז מגיע לאיזה חייל, הוא מסביר לי שהוא צריך להשתחרר וזה, ופה ושם שואלת באיזה פלוגה אתה? אז הוא אומר לי, פלוגה ג'. אז אני אומר לו, אני מפה ב', מה אתה בא אליי? חייל אחד, מגיע אליי עוד אחד, אבל יפנו אותי אליך. ואז אני הולך לקצין השלישות, ואני אומר לו, מה אתה שולח אליי חיילים מהפלוגות האחרות? אז הוא אומר לי, כי אתה מג"ד. זה הדרך שנודע לי שהתמניתי כמג"ד. זה נשמע איך אני אגיד את זה. ובעצם, כשחיילים התקשרו ליוסי פרטקין, עם בעיות, ויוסי התקשר לשלישות, לסדר דברים, אמרו לו, אתה כבר לא עניין לך, אתה כבר לא מג"ד. זאת אומרת, עד כדי כך זה היה העברת תפקיד בצורה מאוד לא מסודרת. מאוד לא מסודרת. בעצם, לא חשוב מי היה סמח"ט, היה סמח"ט. בעצם את חטיבות המילואים תפקד או מח"ט או סמח"ט היה בפועל בשטח. זו הייתה תקופה שהיה סמח"ט ניהל את העניינים. והוא היה אצל האלוף, והאלוף אמר, תשמע, כבר דיברנו על זה שצריך להתחלף. למה אתם לא מבצעים את זה? אז הוא ביצע. הוא ביצע בפועל, בלי לעשות את כל הפרוצדורה שמתחייבת מעל זה. גם, איך אומרים, גם זה היה בצד. מה קורה בתעסוקות? אתה עושה את התעסוקות בתעלה, אתה עושה את התעסוקות בפקעה, או אפילו כאן בעמק בית שאן? לא בית שאן, אנחנו תמיד היינו בגזרה הדרומית, אזור הכל מעבר לקו הירוק, בוא נגיד ככה. לא עשינו אף פעם תעסוקות במסגרת הקו הירוק.
עשינו תעסוקות ברמת הגולן, במסגרת חטיבתית. עשינו תעסוקות בבקעה, במסגרת גבולית, ועשינו תעסוקות בתעלה, במסגרת גבולית. ברמת הגולן זה היה, עשינו תעסוקה במסגרת חטיבתית. זאת אומרת, החטיבה לקחה, הייתה תקופה שהחטיבות הסדירות היו מתחלפות ביניהן בהחזקת הקו, ולפעמים לקחו אותם בתקופת האימונים לצורך מבצעים. התוצאה היא שנביאה רמת האימונים שלהם. ואז לא הייתה ברירה, לקחו אותנו, חטיבת צנחנים, גייסו אותנו ונתנו לנו רמת הגולן. היינו, פרסנו על כל רמת הגולן, במקום חטיבה 35 שהייתה צריכה להיכנס, ונתנו לה את תקופת האימונים שלה, מפני שבתקופה שהייתה צריכה להיות אימונים, היא עשתה תעסוקה ביוש. משכו אותה תעסוקה ביוש. ולכן עשינו גם, גם תפקיד מג"ד וגם תפקיד מ"פ. להגיד משהו מיוחד על התעסוקות האלה, היו קטעים, היו תקופות של תעסוקות שקטה יותר, היו תקופות של תעסוקות הרבה יותר חמות. כשישבנו למשל בתעלה, היה לנו גם מערבים, גם היה את המקרה שנהרג חנן סמסון במרדף, היה לנו התקלויות של מערבים ששמנו על הצירי חדירה. זו הייתה תקופה שניסו לחדור, להביא נשק ולה... זה בביקה. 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 להגיע לגב ההר, בעצם היו צריך לחצות במשך הלילה, להגיע לגב ההר ולהיטמע בתוך האוכלוסייה. ואנחנו שמנו מערבים בצירים שהיו ידועים כצירי עלייה, וכמה פעמים נתקלנו. הצלחנו להרוג מחבלים, הצלחנו לתפוס מחבלים. היה מקרים, נדמה לי, שגם נפגעו לנו אנשים. במרדפים נפגעו לנו אנשים, למשל, הנושא של חנן סמסון, נהרגו אז שלושה חבר'ה במרדף. היה מרדפים נוספים, נפגעו אנשים נוספים. איך, אתה כמג"ד, הגדוד שלך מוכשר, אתה עושה אימון גדודי, אתה במסגרת תרגיל חטיבתי, יש סיורי קצינים, יש מסגרת... איך... תן לנו קצת את הרוטינה, איך זה? היה לנו אז... התחושה שליוותה אותנו, וליוותה אותי כל התקופות, בתקופה הצבאית, שבעצם אנחנו צריכים... אנחנו מכינים יחידה למלחמה. ולכן אני הייתי קשוח מאוד בחופשות, קשוח מאוד בשחרור אנשים מאימונים בעיקר. כמח"ט הוספתי, הקמנו מתקני אימונים בחטיבה והבאנו את החיילים לחד יומיים לאימוני נשק וכל מיני דברים כאלה, על מנת שאנשים ישמרו על הכשירות. בשלב מסוים אפילו הוספנו אימוני כושר. יצרנו מרכזי כושר אזרחיים על בסיס אנשים שלנו. למשל, באוניברסיטת חיפה, האחראי על הכושר, היה שם חייל מהגדוד שלי, אחרי מלחמת יום כיפור. רגע, הכושר הוא כש... בזמן שהוא לא מגויס, הוא ישמור על כושר? כן. כי כשהוא מגיע למילואים... שישמור על כושר בזמן שהוא לא מגויס. כי הנושא שהכושר אצלנו היה חשוב מאוד. היה לי מקרה, למשל, עם אחד האנשים, אחד הסמג"דים, שהיה המועמד לקבל גדוד, היה יהודי גדול וכבד, וקראתי לו כשהייתי מח"ט. ואמרתי לו, תשמע, אני מרגיש חובה לידע אותך, לא תהיה אצלי מג"ד. לא תהיה אצלי מג"ד. בגלל העניין הגופני. מפני שהכושר שלך ישפיע על שיקול הדעת שלך. והנושא היה חשוב. כשישבנו בסואץ במלחמת יום כיפור, אם אני דולג קצת לצורך העניין, אני ראיתי שיושבים בקו, וישבנו כמה חודשים, ואתה לא מזיז את האנשים, אתה לא מחייב את האנשים לזוז, אז זה לא קורה. היא פקודה, אחד מהשואים, שכל חייל ירוץ כל שבוע, פעמיים בשבוע, 2.5 קילומטר, ואני רוצה דיווח. המ"פים
אמרו לי, תשמע, יש לנו אנשי מקצוע, אומרים שיש דברים יותר טובים, כושר, התעמלות, תרגילים וזה. אמרתי, תראו, אני בעד שתעשו כמה שיותר, אבל מה שאני אמרתי, תעשו בפקודה. את היתר זה בונוס. וזה, כשנגמרה המלחמה, חזרנו הביתה, קיבלתי מכתב מאותו חייל, מעובדת חיפה, אמר לי, צביקי, ראיתי שעניין הכושר מאוד חשוב לך, אבל ראיתי שאתה לא מבין בזה שום דבר. דבר פרוזאי כמו חידושי... רגע, רגע. ואם זה חשוב לך, אני מוכן לבוא... לעבור שם? לבוא אליך. כתבתי לו, הפנתי לו, אבל אני לא זוכר, בשבת אתה אצלי בבית. והוא בא, ישבנו כאן, זה היה אחרי מלחמת יום כיפור, הקימו אז את חטיבת הנ"ט מיוצאי הצנחנים, ולכן תקופה ארוכה לא קיבלנו תגבורת. ואז הייתה בעיה של חיילים מזדקנים ויוצאים מהכושר וזה. ואז אמרתי לו, לקראת האימון הבא, ירדנו לאימון באזור משאבי שדה, לקראת האימון הבא, תכין לי מבחן כושר. תכין מבחן כושר, היה בנוי על מבחנים אמריקאים וכל מיני דברים כאלה. הרס"ר הקים מתקנים לקראת האימון, ובאימון העברנו מבחן כושר את כל חיילי הגדוד. בא אליי אותו חייל, חייל אחר מהפלוגה שעסק במחשבים אז, ואמר לי, תשמע, אני אמרתי, אני רוצה סיכום של האימונים, כל אחד, מה... ואמרתי לי, לפני שידעתי על נושא המחשבים, כל אחד, מה המגבלות, ומי יכול ומי לא יכול להישאר בגדוד. ואז הוא אמר, הוא בא ואמר לי, אחרי שעשו את המבחנים, הוא אמר, יש חייל בפלוגה שאמר לי שאם הוא מגיע יום אחד הביתה, הוא מעלה את כל החומר הזה על מחשב ומוציא איזה דוחות שאתה רוצה. אמרתי, אוקיי, תשאו הביתה, קחו יום אחד, סייקו הביתה עם כל הנתונים, תעלה לי את זה למחשב, כל מי שלא עמד בכושר יקבל מה הבעיות שלו, על מה הוא צריך להתכונן, זה לעשות מבחן חוזר. והתוצאות? מה? ותחלק לי את זה לפי קבוצות גיל. והתוצאות היו מעניינות מאוד. בקבוצת הכושר הגבורה ביותר הייתה הוותיקים שנשארו. כי כל הוותיקים שלא היו בכושר נפלטו. נשארו רק הרעיות. הקבוצה השנייה היו הצעירים, והקבוצה השלישית שמתוכה פלטנו, היו גיל הביניים. שבתוכם היו כאלה שהגיעו למצב שבעצם הם כבר לא יכולים להיות יותר ופלטנו. זאת אומרת, יצרנו קבוצות אימון אזרחיות, שאנשים יוכלו להעלות את הכושר שלהם, מרכזי אימון, ויצרנו מבחן חוזר. מי שלא עבר אותו נפלט. לך כמפקד חטיבה. רגע, אולי אני אגיד לצורך העניין, אני חושב שאני דרך זה אשם בבוחן ברור. זאת אומרת, אני הכנסתי את זה בחטיבה. הקצחר אימת את זה לחטיבות אחרות, ובסופו של דבר, אני לא יודע אם מזה יצר בצהל כן או לא, אבל העובדה שהתהליך זה מתי שהוא בהמשך הדבר הזה הופיע בוחן ברור. אתה כמפקד חטיבה, יש לך גם נתוני קאבה, נתונים מנטליים, יש לך בשיקול האם אני פולט אותו רק עניין הכושר או גם האם הוא ברמת אינטליגנציה או דברים כאלה או שזה לא יורד לרזולוציה לא, הזאת? לא. המבחן הוא כושר, מי רץ יותר מי? אני עשיתי מבחן כושר, את המבחנים האחרים עשו המפה. המפה שחשב שחייל לא מתאים לשיער, אז הוא בא למגד, למגד פלט אותו, הוא לא היה צריך אותי. בשלב מסוים, היה לי איזשהו עימות מסוים עם רפול, כשהקצחה, ונתן הוראה לפלוט חיילים מעל גיל מסוים. ואז הוא ביקר אותי, אני זוכר, הייתי באימון, כבר לא זוכר אם הייתי מגד או מח"ט. אני חושב שהיה
בתקופה עוד שהייתי מגד. אם רפול שחר, אז אתה מגד. לא. ואז אמרתי לרפול, תשמע רפול, עשיתי את עצמי, כאילו אני לא יודע מי נתן תורה. אמרתי, נדמה לי שמי שנתן תורה הזאת נמצא כל כך גבוה שהוא לא רואה את השטח. שישאל אותנו, שייתן לנו להחליט, לא לפי הגיל. רפול, איך אומרים, לא הגיב, אבל ירדה הוראה שאת המיון יעשו המגד. זאת אומרת, הוא קיבל את ה... כן. היה קשוב לך. קיבל את הגישה. הכרנו, ידענו... דבר פרוזאי כמו צנחן מילואים בחידוש צניחה, זה, יש עם זה, זה מגיע בלי שום בעיה, יש עם זה בעיה? היו מקרים בודדים מאוד של חריגים. בודדים מאוד. והיו מקרים שנביאים. אני לא מדבר על הנפגעים, אני מדבר על, על העניין המנטלי. היה... או שלהפך, זה היה הכיף של העניין. הסתובבה אז דעה שהצנחנות עבר זמנה. עבר זמנה. צה"ל, יש כבר מסוקים, לא צריך לצנוח. עדיין התאמנו בתרגילים של הצנחת כוחות והנחתת כוחות. אני זוכר תרגיל גדול בדרום, שצנחנו, תפסנו מסלול, והכשרנו, שמתאים לנחיתת מסלולים, ועיקר הכוח נחת הרקולס. הורידו גם נגמשים וזה, אבל היה מקרים גם של הערכות לפעולות בעומק האויב, שגם להביא מסות גדולות, ההליקופטרים, לא היה צה"ל מספיק הליקופטרים לעניין הזה. ולכן להביא מסות גדולות אפשר היה להביא בהרקולס, בצניחה. ואז את הנגמשים התאמנו על הטלת נגמשים מהרקולסים בלי נחיתה. איפה שהיה מסלולים, כמובן, הכוח היה צריך להשתלט על שטח מתאים ולהנחית מטוסים. ותרגלנו את זה כמה פעמים. מבחינת האווירה, לפחות החיילים הסבירים שישבו בתעלה במיוחד, המעבר הזה שאחרי 5 שעות נסיעה הם מגיעים לתל אביב ותל אביב חוגגת שכאילו לא יודעת מה קורה בתעלה, אתה כמפקד בכיר, אם כמ"פ ולאחר מכן כמג"ד, אתה נתקל במצבים האלה? לא כמשהו שהפריע לנו. הבעיה הייתה שהסדירים נשחקים הרבה יותר מהמילואים בעניין. למה? הם יושבים מתקופות ארוכות. מצד אחד, הם פחות בוגרים ובנויים מנטלית, הם פחות ניסיון מלחמות למי שהיה. ומצד שני, הם יושבים יותר, יותר זמן ונשחקים הרבה יותר. את זה אתה אומר לי היום אחרי 50 ומשהו שנה, או שכבר אז כבר... אמרתם את זה כלפי מעלה? אז חשבנו שיחידות המילואים מחזיקות את הקו יותר טוב מהסדירים. והעליתם את זה כלפי מעלה? כן. ועוד פעם, לא במקרה הופיע כל תופעת הנמרים. הנמרים היה קציני מילואים שבאים לסייע ביחידות. הם סייעו מהניסיון שלהם, האישיות הבוגרת יותר שלהם. הם סייעו... למשל, הייתה תקופה שבאנו לתעסוקה ולקחו אותנו לגזרות שלא היו גזרות שלנו והכניסו כיתה שלנו למוצב. לתת למוצב אווירה אחרת, כוח אדם אחר, לתגבר את הסדירים גם בניסיון קרבי, גם ברוח, גם בזה, היו מעבירים כיתה שלנו למוצב. הכיתה הזאת היא איפשהו גם, אני מייצגת את חטיבה 55, אנחנו הר הבית בידינו כלפי הסדירים? לא, זה, זה לא, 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 אנחנו באנו להשתתף במוצב, כי הוצבנו למוצב, אבל בעצם מי שעשה את זה היה לא כתוספת כוח אדם, אלא כתוספת כוח אדם מסוים.
תספר לנו רגע על השרשרת הדנימטית, זאת אומרת, מתי דנימט הוא ממם שלך, או ממפה שלך, או מגד שלך, או מחד שלך, פה איזה שרשרת. עוד פעם, קשה לי למקם את זה בתאריכים, אבל אני יכול למקם את זה בתפקידים. בתפקידים. ראיתי בסיירת, הייתי מפקד חוליה, דנימט, אחרי זה הייתי קצין. דני מאט, אבל זה כשהייתי עדיין, לפני שהייתי קצין. דני מאט היה, קיבל את הפיקוד על הפלוגה. מפה. ולכן היה מפה שלי. אוקיי. יותר מאוחר במילואים, דני מאט, כשנעשיתי מפה במילואים, דני מאט היה מגד. כשהייתי מחט, אז דני מאט כבר היה, נדמה לי, קצין קבילות או משהו כזה. אבל נפרדנו, אבל... כחייל, כמ"מ וכמ"פ וכמג"ד, הייתי תחת דנימט. אתה יכול להרחיב את הדבר הזה לא רק לגבי צבי כינור, אלא בכלל, כמפקדים קולגות, העניין הזה של מכירים אחד את השני, היכרות מאוד קרובה. הייתה תקופה מסוימת שבעצם מפקדי חטיבות המילואים התמנו אנשי מילואים. לפעמים עשו את זה פעם כן, פעם לא, פעם זה, אבל הייתה תקופה שזה היה יותר. נדמה לי שהיום זה לא כך מקובל, היום מסדירים, חלק מהמסלול שלהם זה לעבור דרך חטיבות המילואים. אבל בתקופה שלנו, אז אפרים ברנד היה מח"ט לפניי, אני הייתי מח"ט אחריו, אחריי היו נחשון וויינר, היו מח"טים, אותי בעצם החליף נחמיה תמרי, זיכרונו לברכה, ונהרג אחרי זה, אבל לבנון למשל, כשאני התחלפתי לפני מלחמת לבנון, נחמיה תמרי החליף אותי, אבל יותר מאוחר, גם נחשון וגם בנצי ויינר היו מח"טים בחטיבה, נדמה לי שאחרי זה, במקביל לזה בחטיבה הצפונית, היה גוצי, אני חטיבה זוכר. חטיבה 80, יאיר עוגן, גוצי. כן. אנחנו נעשה גילוי נאות ונגיד שראיינו את יאיר עוגן. כן, אמרת את זה. זאת אומרת, היום נדמה לי שזה פחות, ואני חושב שההיכרות האישית הזאת, ההיכרות של הנושא, זה לא רק היכרות של האנשים, ההיכרות של המשמעות של אנשי המילואים, אני חושב שהיא חשובה מאוד, שבא איש מתוך המילואים. אני עובר רגע לעניין האזרחי, כי סיפרתי לי איזשהו סיפור מעניין על אשתך ועם קלצ'ניקוב בבית. אתה יכול לספר את הסיפור? הייתה תקופה שהגבול המזרחי היה די פרוץ. המחבלים גם ירו בזמנו על בית שען, ליישובים בבית שען הכל, וגם החדירו חוליות לארץ. והיה ידוע שאחד מהמסלולים של החדירה זה המסלול שנמצא פה מצפון לנו. ואדי בירה... נחל תבור. נחל תבור היום. ואדי בירה והמסלול הזה שנמצא פה מצפון לנו. והיה חשש שגם שיעבור דרכנו בלילות יגיעו אלינו, כי יש כפרים ערבים די קרובים אלינו. אנחנו נעשה רגע עניין גיאוגרפי לאלה שאוהבים את ידיעת הארץ. אלה שני נחלים מרכזיים בצפון, נחל יבני על וואדי פיג'אז, ודרומית לו והגדול יותר הוא וואדי בירה, נחל תבור, והם הברות ירדן והם נתיבי מעבר מקדמת דנה. בקיצור, והיה אז מתח ואני הייתי אז בלימודים מחוץ לבית, אני חושב שזה היה לימודים. אני לא קושר את זה לאיזה תקופות שלא הייתי בבית, התקופ שלא הייתי בבית, הרבה זה היה או כשהייתי בצבא, או כשהייתי בלימודים. אשתי טוענת שזה היה הרבה מאוד. גם עשינו הרבה מאוד מילואים, גם הייתה תקופה שהייתי בקבע, וגם הייתה תקופה שעשיתי 3 שנים לימודים ברחובות. בכל אופן, אני לא יודע באיזה סמכות זה היה, אבל היה לי קלצ'ניקוב בבית, אולי כחלק מההתגוננות האזרחית שהיינו ערוכים אליה, ומאחר ולא הייתי בבית, לימדתי את אשתי. היא בעצמה, כשעשתה את הצבא, היא הייתה מדריכת חיילות.
ממקפת בת 12 מקית, כך שהנשק לא היה לגמרי זר לה. אז אימנתי אותה בקלשניקוב, כולל, יצאנו לגבעה ועשינו מטווחים. ואז היה הקלשניקוב בבית, מתחת למיטה ומוכן. וערב אחד היה לנו איזה מתנדבים, שהיו, אחד מהם היה קרוב משפחה שלנו, והערכנו אותם, היו מיידים שזה הבית שלהם. אימצתם. אימצנו אותם. ואז אחד מהם התעורר ערב אחד מאוחר, ‫ואחד הרוחק כבר היה סגור, ‫הוא רצה ארוחת ערב, ‫אז הוא החליט שהוא ילך על ההורים שלו, ‫משפחת צוקינו. ‫ובא אלינו הביתה, ‫היה ערב אחד שהבת הבוגרת ‫הייתה באיזו פעילות בחוץ, ‫הייתה צריכה להגיע כל רגע הביתה, ‫ופתאום דפיקה בדלת, ‫ואשתי שואלת מי זה, ככה מתוח, ‫ואז הוא ממלמל משהו ‫שהיא לא הצליחה בדיוק להבין, ולכן היה נדמה לה שזה לא בעברית. ואז היא מציאה את הקלאסיקו מתחת למיטה, ועמדה בפינה מול הדלת, וחיכתה לראות מי יפתח את הדלת. ומזלה ולמזלנו, היא זיהתה, זה היה דלת עם שלבים, היא זיהתה דרך השלבים את המכנסיים, שהכירה את המכנסיים שלו. ואז היא הבינה שזה אחד מהחברה האלה, שאלה אותו, זה בוב? אז הוא אמר, כן, זה בוב. ואז היא הניחה את הקלאסיקו. זה מראה על המתיחות שהייתה אז בתקופה ההיא. אבל שרדנו את זה. יום כיפור. יש לך ידיעות על יום כיפור, תחושות על יום כיפור, בבית אמרו יש כוננות גבוהה, יש ככה, אתה עכשיו כמפקד גדוד, מה הרקע שלך לפני יום כיפור? לא התכוננו לזה. כמו כל המדינה, לא התכוננו לזה. אותה אווירה שיצרה מה שקראנו האופוריה. והכל, האווירה הזאת, רוב הציבור היה בה. סביר להניח שאם הציבור היה חושב אחרת, הייתה מתעוררת איזה מחאה. ולכן, כשנקראנו, זה היה בהחלט בהפתעה. אתה נקרא רק אחרי שתיים אחר הצהריים יום שבת, או כבר לפני זה מישהו אומר לך, צביקי, תישאר בבית? לא אמרו לי, תישאר בבית, ישר קראו להם על היחידה. זאת אומרת, עם פתיחת המלחמה. כן. ואתה בבית בעין חרוד. אני בבית. עכשיו, מה המהלך שאתה הולך? אתה צריך להגיע לימ"ח? הימ"ח שלנו היה בסירקין. בסירקין. היה בסירקין, ואני לא זוכר אם בא רכב לאסוף אותנו כמפקדים. נדמה לי שאספו אותנו כמפקדים ברכב מיוחד, מוניות או משהו כזה. היה מערכת ‫הסיעים מהירה למפקדים. ‫לכן אנחנו עם המפקדים הגענו קודם ‫וקלטנו את החיילים שמגיעים. ‫קלטנו, הצטיידנו, אבל ‫הציוד שלכם ישנו בימ"חים ‫מרמת החגור ועד רמת המשקפת למ"מ? ‫עוד פעם, היה חסר הרבה ציוד, ‫מפני שהוציאו ציוד מהימ"חים לתעסוקות. ‫ואחר והצבא, כל האווירה הייתה שאין מלחמה מחר בבוקר, אז אפשר להוציא ציוד מהימ"חים. גם לגבי ציוד קריטי? כן, משקפות ראיית לילה, סלסים, כל מיני דברים כאלה, ומשקפות, הוציאו מגים, כל מיני דברים כאלה, הוציאו מהימ"חים לתעסוקות. והתוצאה הייתה שכשבאנו לימ"ח, חסר לנו ציוד. תוך כמה זמן הגדוד שלך בעצם גדוד קרבי שמוכן ל... ההתארגנות היא מהירה מאוד. ההתארגנות ברגע, היה מערך חטיבתי, מערך גיוס. כן, היה מרכז גיוס חטיבתי. מרכזים שהחברים מגיעים אליו, מרכז גיוס, וחיילים הגיעו, הצטיידו, ועם מה שהיה, היינו מוכנים. אוקיי. היינו מוכנים, אבל היינו חטיבת עתודה מתכלית. ולכן הצבא לא ידע להחליט אם לשלוח אותנו דרום או צפונה. ונשארנו בסירקין, אני חושב, איזה יומיים, אולי אפילו יותר. עד שהדברים קצת יותר הגדרו, נבלם ברמת הגולן, והיה צפי שהמצרים יתקיפו
בסיני, ולכן הורידו אותנו לרפידים. ביומיים שלושה האלה, מפקד גדוד בצנחנים, מג"ד 28, מה אתה יודע על המלחמה? מי מעדכן אותך, הטרנזיסטור או מישהו מלמעלה? לא זוכר. אתה מבין שמלחמה כזאת זה לא... עוד לא הייתה כבר... אני מבין שזה מלחמה... להפך, אנחנו יושבים מתוסכלים שצה"ל נלחם על חייו ואנחנו יושבים ולא עושים כלום. זה היה מאוד, מאוד מתסכל. למה לא שולחים אותנו למלחמה? אתה שומע כמה קשה פה, אתה שומע כמה קשה פה, ואתה לא מבין למה לא נציב כוח כזה כמונו, כשהערכנו את עצמנו ככוח משמעותי. וכנראה שגם הצבא העריך את זה ככה, ולכן החליט לשמור אותנו למקום שבו תהיה קטסטרופה. ואז אחרי שלושה ימים אתם... אנחנו שולחים אותנו לחזית הדרום, מורידים אותנו לרפידים, והחטיבה מתארגנת באזור רפידים עוד פעם, כי עדיין לא ברור איפה, באיזה גזרה, באזור התעלה, יצטרכו אותנו. בשלב מסוים, ואנחנו מקבלים כל מיני משימות של לרדוף אחרי דיווח שירדה יחידת קומנדו פה ויחידת קומנדו פה, שולחים כוחות לקו לעשות סיורים אלימים וכל מיני דברים מהסוג הזה. אם תרצה, זה סיפור נפרד בפני עצמו. למשל. מה? למשל. למשל, יום אחד אני מקבל פקודה לשלוח כוח לקו, לבצע איזו פעילות, אני לא יודע מה הפעילות. הקו הוא קו שהמצרים בעצם כבר עברו לצד המזרחי. ודאי, המצרים בצד שלנו ויש כוחות שיושבים מול. זו הייתה חטיבה, זו הייתה אוגדה של מנדלב, אני לא יודע באיזה גזרה, אני לא זוכר בדיוק את הפרטים. ולי יש הרגשה מאוד לא טובה עם העניין הזה. ואז אני מצרף אל הכוח, הכוח הוא פלוגה בסך הכל. אני מצרף לכוח את הסוגן, ואני אומר לו, אתה לא תהיה מפקד הכוח, אבל אני רוצה שתייצב שם את העמדה, תגיד אם אתה חושב שהמשימה לא סביבה. עוד הפעם, פקודות צריך לקיים, אני אומר את זה לכל אורך הדרך, אבל צריך להגיד מהשטח, איך נראה מה שנתנו לך, בעיקר כשאתה מוצמד לשריון שלא בהכרח מזהה את המגבלות שלך. תן לי צריך ככה לראות אם קוראים בעיניים שלא מבין. אתה שמת את סגן מפקד הגדוד שלך כמשקיף שיסתכל מלמעלה מה בדיוק קורה פה, שלא יהיה... כרמה יותר בכירה. מעל המפה. מעל המפה, של להגיד... מתי... אתה אומר לו את זה בעיניים? אני אומר לו את זה בעיניים. ואתה אומר לו, אם זה לא מוצא חן בעיניך, אתה מחזיר אותו עד כדי כך? אתה לא מחזיר אותו, כי אתה צבא בנוי על פקודות, אבל אתה אומר את זה. ואז בא אליי יוסף רטקין, שהיה המג"ד לפניי והיה לא קשור, ותנאי לו תפקיד מוגדר. הוא אומר, נשמע, אני רוצה לצאת עם הכוח. את יוסי, אם אני זוכר נכון, אחר כך שמו אחרי... היה על הקשרים. על החצר, על החצר עצמה. הוא אומר, אני רוצה לשאת את הכוח. צביקי... רגע, אמרתי לי, יוסי, אני שמח שתצא, שתהיה אישיות עוד יותר בכירה, בשביל להגיד לא, מתי... הוא יצא? מה? כן, הוא יצא. אני... ואז בא עוד בחור אחד, אברום במאיר, היה חייל ותיק בזה, הוא אומר לי, אני רוצה, גם כן מתל הדשים, חבר של יוסי שהיה באיתו, ושניהם היו לו קשרים, והוא אומר לי, אני רוצה גם כן, אמרתי לו, לא, אותך אני לא צריך. צביקי, יש רגע שאתה מתדרך את הסמגן שלך, שאתה נזכר בדודי שאומר לך... רגע, סליחה. ואז הם מגיעים לשם, אני אמשיך קצת הלאה, הם מגיעים לשם, ואז, אני אגיד בזכות, הרחת יש לי הרבה כבוד בעניין הזה, עומד עליהם מנדלר, מפקד האוגדה, למה באתם? קיבלנו פקודה לבוא לזה, סירויים, איפה שם? ואז הוא אומר להם, אם אתם רוצים לבצע משימה כזאת, תבואו כמה שעות קודם, אין לכם זמן מספיק שרוצאת לבצע את המשימה כמו צריך, ושולח אותם חזרה. זאת אומרת, את מה שאני חששתי, הוא בעצם ראה במקום ועשה, ולכן לא היה צריך
את התיגובורת שאני שלחתי למטרה הזאת, אבל אני חושב שהנושא הזה חשוב מאוד. אני מחזיר אותך לתדריך של השיחה בארבע עיניים בינך לבין דודי לפני מפרק. אתה מרגיש משהו כזה שאתה צריך להעביר לסמגד שלך, או שזה לא באותה חומרה? לא, עוד פעם, לא זה היה המצב. המצב לא היה שהיית צריך להחליט אם זה משאיר פצועים או כל... זה לא היה. זה היה לצאת לבצע משימה במצב שאתה לא מוכן לה. אתה דם מאוחר, אתה לא יכול מספיק לעשות ציור. אם אתה יוצא קדימה, אני לא ידעתי בדיוק את המשימה, אבל אם אתה יוצא קדימה, אתה צריך תיאום עם הכוחות, שלא יראו עליך וכל הדברים, אתה צריך להכיר את השטח, אתה צריך לתכנן. ולכל זה היה ברור שבשעה שהם מגיעים, אין מספיק זמן לעשות את הדברים האלה. לשמחתי, ככה ראה את זה, גם מפקד האוגדה. מתי בפועל בעצם גדוד 28 נלחם? רק מאז הצליחה, מאחרי הצליחה? עוד פעם, חלק מהגדוד נלחם כבר בדרך לצליחה. הפלוגה שלי הייתה בראש הטור שנע לצליחה ותפס את החצר. החצר נתפסה על ידי פלוגה מהגדוד שלה, מהגדוד שלי, פלוגה בית. ואחריה בא גדוד 71 עם הזחלמים, בהתחלה בפלוגת אחת, אחרי זה עם הסירות, ואחרי זה גדוד 71 עם הזחלמים לבצע את הצליחה, הזחלמים חזרו ואני הייתי צריך לבוא בגל שני. ובעצם עם הגל הזה... אתה בהזנה לקשר שכשי"ב שולח את הסירות, אתה יודע מה... אני מניח שכן, אבל אני לא זוכר. אני מניח שכן, אבל... הנגמשים חזרו כבר היה אור. זחלמים. זחלמים, סליחה. חזרו כבר היה אור. הציר כבר היה חסום, אבל אנחנו לא ידענו מזה. ובעצם היה שם סיפור נוסף. הגיע אליי קצין מהסיירת. אומר... מסיירת 35 או סיירת 55? מסיירת 80. מסיירת 80. נתן שונרי. מגדוד ציור נוצאת של נתן. מגדוד ציור של נתן שונרי. הוא אומר לי, הוא כנראה מישהו שלא נכנס מכוח, אבל הוא היה איתם בקשר. הוא אומר לי, שמע, הסיירת נשחטת בשטח. צריך לחלץ אותם. אמרתי לו, תשמע, כל הסימפתיה, אני עם גדוד צנחנים, לא יוצא לשטח לחלץ את הסיירת, לך למפקד את האוגדה. שיתנו ארטילריה, טנקים, הכל, הם צריכים גדוד צנחנים, אני אצא לשם... זה הייתה הפעם הראשונה ששמעת מה קרה לגדוד הסיור של נתן שונרי? כן. אז אנחנו נעשה רגע גילוי, נאות, אנחנו מדברים על ליל 14-15, זה הלילה הראשון של החווה הסינית, כי כולם מדברים על 15-16, שזה גדוד 890, ונתן שונרי, שכן שלך מבית השיטה, אנחנו ראיינו אותו. ראיינו אותו על סיפור גדוד סיור ממשל. בכל אופן, עוד פעם, ואז בעצם אני אומר לו, שמע, כשהאוגדה צריכה לתת, בשביל שאני אצא, אני רוצה, כוח טנקים, אני רוצה ארטילריה, מלחמה זה מלחמה. זה לא אני עם החיילים רץ עם הרובים המקלעים והאוזים. ואז הוא אומר בסדר, ואז הוא הולך לתפקד את האוגדה. החפק האוגדה היה לא רחוק ממני, ולוקח כמה דקות, ואני מקבל הוראה לעבור לחפק. זה לא רחוק ממני, אני אגש. ואז אני לא זוכר אם נאמר לי שיוצאים לחלץ את הסיירת או לא. אמרו לי שיוצא כוח טנקים, ואני חובר אליו. ונתנו לי את שם הקשר של המח"ט, ואמרו, תתקשר ותתייצב אצלו. זאת אומרת, הוא עבר את התפ"י. מה? כן, עבר את התפ"י. כן. ואז אני מתקשר אליו, והוא אומר לי, אני... עומד לזוז, תתארגן לזוזה, תנוע אחרי כוח הטנק שלי שנע בציר כביש. מחת איזה? איזה מחת? אני לא זוכר... מחת 14 או מחת 14? לא 14. 14 הלכה לילה קודם.
זה... 600? זה 241, אני חושב, וחיים ארז. חיים ארז. הסיפור חיים ארז זה קוריוז מאוחר. אני עולה הקשר, זוכר, שם קוד היה 20 שספה. אני קורא ל-20 ספה, והוא אומר לי, כוח טנקים בציר הכביש עומד לזוז, תתארגן, תנוע אחרי. ואני אומר לו, מה המשימה? הוא אומר, תקבל את הפקודות בדל. אני מבין שאנחנו הולכים לנוע אל קרב יום, אני מוריד את עודפי האנשים מהזחלים, שלא יהיה יותר מ10 איש על זחל, כי אם זה קרב יום, אנחנו מטרות... היו יותר מ10 אנשים על זחל? גם 10 אנשים על זחל זה זחל מלא... עוד פעם, עלו כמה שאפשר לעלות, אפשר לעלות גם 20. כולם רוצים להגיע. החבר'ה שנתפסים. אני מוריד את האנשים, יישר כוח, דרך אגב, שיצטרף אליי מאוחר, כעבור כמה ימים אל מערב התעלה. וכוח מתארגן, ואני מתחיל לנוע. הטנקים יוצאים, ואני מתחיל לנוע אחרי. הטנקים פרוסים בשטח, ואני, זה חולות, אני יכול עם הזחרמים, אני נוער רק על הכביש. בחולות אנחנו שקועים, לא מתקדמים. ואז אנחנו יוצאים לשטח פתוח, כמו שאנחנו מגיעים לצומת, אני כבר לא זוכר איך היא נקראת. נחשפים לצד השני, מתחילים לחטוף ארטילריה רצינית, ומתחילים לעוף טילים. המזל הוא שהטילים הולכים לטנקים, לא אלינו. החוט עובר מעל הזחמן ונכנס לטנק. והטנקים בחולות נעים לאט, ואני עם הזחלמים, כל מה שנשאר לי זה לתת גז, ואז פתאום אני מוצא את עצמי בראש הכוח. ולפני זה אני כמה פעמים שואל מה הפקודות, מה המשימה. אז הוא אומר לי, תקבל בהמשך. ואז כשאני מגיע לראש הטור, אני רואה שלפניי כבר אין אף אחד. ואני שואל אותו, אולי תגיד לי סוף סוף מה המשימה, אני ראשון. אז הוא אומר, המשימה שלך עכשיו זה לחזור מה שיותר מהר. אנחנו עושים סיבוב על הכביש ורצים חזרה אחורה. הכל תוך הפגזה וטילים. הפגזה, אנחנו בזחלמים והטילים הם לא עלינו. נדמה לי שגם אנחנו מסיים בחילוץ פצועים מאיזה טנקים שהיו פגועים ויוצאים חזרה מהשטח. עכשיו אנחנו מחכים, מגיע אחד מהחבר'ה מהסיירת, מגיע אלינו. צרוב, הוא ירה לו בשכיבה, אז שרף לו את התחת מהזה, כי התקרבו אליו מצרים. ושם אנחנו נמצאים, ואז לקראת ערב אנחנו מקבלים משימה להצטרף ליתרת הכוח של החטיבה עם הסמח"ט שלהם, שנכנס להביא תחמושת ותחמושת, דלק, מים, לטנקים. מצרפים אותנו, פצי שהיה אז לפני זה מפקד הסיירת באזור, הקיף אותו את הציר, והוא מוביל את הטור הזה. הטור הזה בנוי על כוח של זחלמים, נגמשים, עם תחמושת, נגמשים שגוררים את הזילים עם הדלק, מפני שיש לעבור כל מיני תעלות וכל מיני דברים, אבל בציר שפצי הכיר שאפשר לעבור. והצלחנו לעבור, והקרב בחווה הסינית, אנחנו רואים אותו מצד אחד. אנחנו שומעים שיש תוכניות של כוח טנקים מדרום לנוע, ואנחנו נוסעים ולא נתקלים בשום דבר בדרך, ומגיעים בבוקר ללקיקן, ומשם ממשיכים לראש הגשר, מגיעים לחצר, ובעצם מבצעים את המעבר. עוברים על הג'ילוורט, עוד לא הוקם הגשר, על ג'ילוורט ועל דוברות. עוברים לצד שני וחוברים לחטיבה. הג'ילוורט זה בעצם מה שקוראים תמסח, כן, שזה מסכים. אמצעי שאלף הוא יכול לגשר את עצמו, או שהוא בעצמו נוסע על גבו. אנחנו, בשלב שאנחנו עוברים הוא עוד לא גישר. הוא עוד לא גישר, הוא עוד היה עצמאי. מעבירים אותנו ככלים עצמאיים.
ואנחנו עוברים לצד שני, חוברים לחטיבה, ומשתלבים בקרב החטיבה, בלחימה. זאת אומרת, השלב הבא יהיה סרסר? לא, השלב הבא היה לתפוס את הגזרה שאותה החזיק גדוד 71 לפני זה, תפס, על מנת לשחרר אותם להיות כוח נייד, שממנו אחרי זה מעלה יצא סרפר, ובעצם אנחנו מתקדמים ותופסים את המוצבים ש-71 תפס. אז רגע, בוא נעשה רגע סדר כרונולוגי. חטיבה 55, המח"ט והנימט, הסמח"ט, יודבט. שלושת המג"דים. אתה המג"ד 28, מג"ד 71 מי הוא? דן זיו. דן זיו. וגדוד נוסף? מג"ד 66 זה יוסי יפה, שאת הגדוד שלו חילקו לשני חלקים. חלק אחד עם דורון, שהיה הסמג"ד שלו, וחלק אחד אותו, כאשר לוקחים להם עד כמה שאני זוכר פלוגה של בנצי ויינר ומצרפים אותה לאיזה חטיבת טנקים. אבל ככלל חטיבה 55 היא חטיבה מלאה. חטיבה, עוד הפעם, היא לא מלאה, כי הגדוד של יוסי חסר בעצם בידי דן ומאז בראש הקשר היה רק הגדוד של דן והגדוד שלי. עם הסיירת. עם הסיירת, כוחות חטיבתיים נוספים. הפלוגה תחן, היא הייתה הפלוגה הראשונה שצלחה בסירות. זאת אומרת, הייתה חטיבה, אבל בלי הגדוד של יוסי חסר. בראש הגשר היינו בלי הגדוד. אני תופס את הגזרה, ודן משתחרר, ואז בשלב מסוים מקבל את ההוראה לנוע, להרחיב את הגזרה צפונה. והרחבת הגזרה צפונה היא סרופר? בתנועה צפונה הוא נתקל בסרופר. מה קרה בסרופר? אני מקבל להרחיב צפונה במסגרת הכוח של הגדוד. ויש רמפה ענקית. ונמצאת מצפון אליי, שדן לא הגיע אליה, שנקראת זין סגול, ואני צריך לכבוש אותה, אני מתכנן לחטיבה תרגיל, זאת אומרת, אני צריך לפעילות גדודית, קרב גדודי, לכבוש את הרמפה הזו. יש שטח גדול לעבור חשוף עד הרמפה, ואז אני מבקש מדני מעט לחכות ללילה. ודני מאשר לי לעשות זה בלילה. אני רוצה לבצע את העניין הזה. בשלב מסוים, המגמות, ה-160 של החטיבה, המחמת, יורים לאיזושהי מטרה, אני לא יודע למה, אני לא יודע לאן, אבל יורדים עלינו. יורדים עלינו, למזלנו, היינו בחול, הפגזים, מעיפים הרבה חול, אבל לא גורמים לנפגעים כי הם נקברים בחול. אנחנו קצת חוזרים אחורה, אבל בסופו של דבר הולכים לבצע את המשימה, ובעצם תופסים את הרמפה הזאת כמעט בלי קרב. הרמפה הזאת היא מערבית לסרופרם? מה? הרמפה הזאת היא מערבית לסרופרם? היא מערבית לסרופרם עוד לפני הסרופרם. עוד לפני. כן. אז איפה נכנס עניין סרופרם? עוד פעם, מה שאני מכיר, על החלק של דן אני מכיר רק מסיפורים. דן קיבל פקודה להרחיב את הגזרה צפונה, והיה לו זחלמים, והוא נע עם הגדוד על הזחלמים בציר התעלת המים המתוקים, שהוא מקביל לציר התעלה. יש מסילת רכבת, דרך תנועה ושדות מעובדים. שדות המעובדים מושקים, אי אפשר כמעט לנוע בהם בזחלמים, ולכן התוצאה היא שאתה נע בציר מאוד מגובל לתנועה רכובה. שהאפשרות האחרת היא להוריד מהזחלמים ולנוע רגלית. לנוע רגלית. דן, עד כמה שאני יודע מספרים שלו, שהוא זיהה את הכוח המצרי, אבל הוא העריך שזה כוח לא מאורגן ולא זה, הוא מבקש ארטילריה, מאחר הוא לא זיהה בדיוק את המקום שלו, אז הנתון שהוא נתן, כנראה, לא היה נמצדיק מדויק לארטילריה, והארטילריה יורדת במקום שהוא לא בדיוק מזהה אותה, ואז הוא חושב שהוא יצליח בהתקפת פתע להתקדם גם בלי ארטילריה.
והוא מנסה להסתער עם הגדוד, והוא מצליח לעבור עם הזחלם שלו, ויתר הגדוד נתקע ונפגע קשה מאוד, ובעצם הוא בשלב מסוים נדמה, עוד פעם, כל מה שאני מספר הגדוד 71 זה מסיפורים, לא מידע. והוא חוזר, ונאחז באחד הבתים בכפר, ומותקף על ידי כוח מצרי, שנלחם נגדו בטווחים קרובים מאוד, וצריך לחלץ אותו. הגדוד כנראה חטף מכה כזאת רצינית, שלמרות שהוא היה בכוח הרבה יותר גדול מהכוח שלנו שבאנו, אני באתי בסך הכל עם פלוגה מוקטנת ופלוגה אחרת בדרך שהגיעה יותר מאוחר עולה. והוא לא מתארגן לחלץ את עצמו. ואני מקבל פקודה. סליחה, לא מתארגן, הוא יכול היה לחלץ את עצמו? אני חושב, היה מספיק כוח. עם הסמגד. מה? עם הסמגד. עם הסמגד של דן זיו. כן, לבצע את אותה משימה. אם היה להם כוח להתארגן, הם כנראה חטפו מכה, הלם כזה, שהם טיפלו בפצועים ולא התארגנו ללחימה לחילות פקודה, לשלוח כוח לחילות דן זיו. בהתחלה אני אומר לסמח"ט שלי, קח את פלוגה א', יש לה זחלמים, ותיסע. הוא אומר לי, הסמג"ד, ואני אומר את זה לזכותו, הוא אומר, וזה מתקשר למה שאני אומר, שצריך להגיד למפקדים שלך, הוא אומר לי, צביקי, אני חושב שהמלחמה הרצינית היא שם. אתה צריך ללכת, לא אני. צריך אומץ בשביל להגיד דבר כזה. אני אומר לו, אתה יודע מה? אתה צודק. אני לוקח את הפלוגה ונוסע איתה, והוא נשאר מפקד... הפלוגה היא... כי בעצם התגובה הראשונית שלי הייתה, אני מפקד גזרה, אחראי על הגזרה. הגזרה הזאת יכולה להתעכב או משהו כזה. זה המקום שאני בו צריך להיות עם הגדוד. אבל קיבלתי את העמדה שלו, ששם כנראה עשוי להיות משהו יותר רציני, ואני אומר לו, תישאר אתה אחראי על הגזרה, אני יוצא עם הפלוגה. פלוגה של נחשון? אני לוקח את הפלוגה. של נחשון? כן. לוקח את הפלוגה, אמרי, עם פלוגה ג' מקבל פקודה לנוע גם כן בכיוון. אבל אתה לא עושה את זה עם זחלמים. אתה לא עושה... עם זחלמים. עם נחשון עם זחלמים. עד שאני מגיע לנקודה שבה אני פוגש את מחלקת התולר של דן שעומדת על יד הציר, ומשם אני רואה את סרפר. אני רואה את סרפר ואני רואה אנשים, אני אומר, הציר התנועה הוא כזה מוגבל שאין סיכוי שאפשר לתקוף עם נגמשים, בעיקר אחרי שהאויב כבר מוכן, כי יתקפו לפניו. אני מוריד את הכוח מהנגמשים ועושה את יתרת התנועה ברגל. שם יש לי את הסיפור עם נחשון, שהוא מדי פעם נתקל פה ושם באיזה חייל, הוא נע בצורה מבצעית על מנת להתקל, להיות מוכן להתקל, לכן מטבע הדברים הוא נע יותר לאט ממה שאני הולך עם החפ"ק באופן כמעט חופשי, ואז פתאום אני מוצא את עצמי בראש הכוח. ואז אומר לי נחשון, צביקי, מה אתה עושה פה? לך אחורה. זה לא המקום שלך. אני אומר, לא, אתה צודק. ואני מחכה ונותן לפלוגה להתקדם, ואני מצטרף לנקודה יותר... ואתה מעלה את הנקודה הזאת, כי נחשון, גם כמ"פ שיש לו מה קורה לפניי, רואה את המג"ד שלו, אומר לו, מכובדי, עם כל הכבוד, ואתה מקבל את זה. כן. ואז אנחנו מגיעים למקום ששם נמצא הגדוד, מקבלים הסברים, מה המצב והכל, בינתיים גם מצטרף י' בית הסמח"ט שנע לשם עם הסיירת, מצטרפים גם כן. אני נותן פקודה לנחשון בעצם לצאת לחלץ את דן. לפני זה עוד בתנועה דן מתקשר אליי ושואל אותי איפה אני נמצא ומה קורה, תוך כמה זמן אני מגיע. וכי אני אומר, הוא אומר, שמע, אם לא תזדרז, אז יכול להיות שכשתגיע, תהיה מיותר. הוא היה במצב קשה מאוד, אבל למרות זה, כשהגעתי למצב שבו הגעתי למסקנה שצריך לרדת ברגל, אז ירדנו ועשינו את זה ברגל. מגיעים לשם, מזהים איפה נמצא, מזהים את השטח, ואז נקח.
מרכזים בעצם כוח אש כולל מהאנשים של דן שהיו שם בשטח, ונחשון יוצא לחלץ את דן, לעבור את השטח הפתוח ולהגיע, ודן מגיע, ואחרי נחשון, כשנחשון חובר לדן ומתארגן לקחת את הפצועים ולצאת, מגיעה הסיירת עם דובי, דובי אלמן. ואז כי עוזי, נדמה לי שהיה מפקד הסיירת, אני חושב שנפצע. כשאני חובר לדן עימת, אני עומד לדבר עם דן עימת ליודבט ועוזי ואני, אנחנו עומדים ארבעתנו, יורד עלינו פגז, ואנחנו ארבעתנו עפים על הארץ, יודבט ועוזי נפצעים, דני ואני מנערים את החול, ונדבר שלא נפגענו. ונדמה לי שזה השלב שדובי מקבל את הפיקוד על הסיירת, אבל אני לא בטוח. בכל אופן, דובי מגיע ונכנס אחרי משהו, לחבירה על המקום שדן היה, אומר לי נחשון, בואו הנה, הם רוצים להמשיך את המלחמה. אמרתי לו נחשון, קיבלת פקודה לחלץ את דן, קח את הפצועים ותצא. אם ירצו להמשיך את המלחמה, שעשו אותו בלידי, אנחנו באנו לחלץ את דן. ואני אומר לי יודבט, זה לא הזמן להמשיך מלחמה, נכנסנו בצורה לא מאורגנת, לא מתוכננת, לא מהמצב הזה ממשיכים מלחמה. נכנסנו רע, אנחנו נמשיך רע. נצא, נתארגן, מי הצורך להיכנס, ניכנס בצורה מסודר. ארטילריה, טנקים, מה שצריך. היה טנק, הפעלנו אותו לחיפוי לנחשון, אבל לא ככוח מספיק בשביל נהל מלחמה נגד המערך. זה היה, ברקע היה מוצב גדול מאוד. ונחשון יוצא החוצה, יהודית גם מוציא את הסיירת החוצה. ובעצם אנחנו, כל הכוח מתקפל חזרה אחורה, ולמחרת שיוצא כוח לסרפם להמשיך את ההתקדמות, מוצאים את המקום כבר ריק, כי המצרים הבינו כנראה שאין להם מה לחפש, הם לא יכולים לעמוד מול הכוחות שבאים, הם בעצם התפנו. מה המשימה הבאה של חטיבה 55 ככלל ושל גדוד 28? המשימה של חטיבה 55 וגדוד 28 במסגרתה זה להמשיך להרחיב את אזור ראש הגשר צפונה ומערבה. לכיוון אסמאעיליה. לכיוון אסמאעיליה. אנחנו מתקדמים בזין סגול והלאה. חטיבה 35 תוך כדי עוברת אותנו ומתקדמת במקומנו. אתה יודע כבר על חטיבה 35 מה קרה? עם דוד 890? לא היה לנו אז... כשאנחנו היינו בתנועה, ראינו את הקרב שלנו. הוא היה באגף שלנו, אבל מספיק רחוק שלא יפקיע לנו ולא ישפיע עלינו, רק יותר מאוחר, אז שמענו מה היה שם. בכל אופן... ואתם מגיעים משם עד מבואות אסמאעיליה? לא, אנחנו לא הגענו עד מבואות אסמאעיליה, כי חטיבה 35 עברה אותנו, נדמה לי, שגם הגדוד של קאצ'ה עבר אותנו, או הגדוד של קאצ'ה, אולי גם הגדוד של אפרים ברן. אני כבר לא זוכר, היו שם כוחות נוספים שהגיעו. אני נקרא אל דני מאט לפקודה שהחטיבה קיבלה בלילה שאחרי זה לחצות את תעלת המים המתוקים, את תעלת קהיר סואץ, תעלת סואץ, כקהיר אסמאעיליה, לחצות אותה בתוך מגמה לקטר גם את הארמיה השנייה. זאת אומרת, לאפשר מעבר כוחות טנקים למדבר שממערב לארמיה השנייה, ולקטר גם את הארמיה השנייה כמו שקטרו את הארמיה השלישית. בעצם אני נקרא לקבוצת פקודות אלדן עימאד, והכוח מתארגן לצליחה ותקיפת המוצבים המצרים, מוצבים המוצרים המצרים, שיושבים על התעלה הזו. אנחנו נמצאים אצל דני בפקודה, בפקודה מתארכת, אני רואה שלא נשאר לנו זמן, הוא צריך יהיה לחבור לספרות,
להתארגן לצליחת מכשול מים, וכל זה, והזמן מתארך ומתארך. אני רוצה אותך רגע, צביקי, נדמי לי שאמרת לי שלגבי דני מאט זה איזשהו משהו עודף דקדקנות בריטית, או... עוד פעם. זאת אומרת, אתה לא יכול לבצע נועל קרב אם אתה עדיין ב... נכון. ולכן, כי אני רואה שהפקודה מתארכת ויורדים יותר מדי לפרטים, בשלב מסוים אני אומר לך, גיא, שהסמגד שנשאר עם הכוח, נוע לשטחי הערכות, תקבל סירות, תתחיל להתארגן, תתחיל לזה, אבל עוד פעם, הפקודה ממשיכה להתארך, ואז אני בשלב מסוים, אין לי ברירה, ואני אומר לדני מאט, שאנחנו, זה על חשבון זמן הביצוע שלנו, מפני שלא נוכל לצאת לביצוע, לפחות שעתיים מאז שאני אגיע לחזרה, ואוכל לתת פקודה לכוחות, להתארגן, לנועל קרב. בסופו של דבר, לפני שאנחנו יוצאים לביצוע, אני כבר לא זוכר באיזה שלב, פורצת הפסקת האש. ואנחנו מקבלים הודעה שהפעולה בוטלה. בדיוק פורצת, רואים את כל הירי של המצרים באוויר. הירי החינגה של ה... של חגיגה, של... של הפנטזיה. של הפסקת האש. לפני זה צביקי. ואז אני מקבל פקודה, מקבל זחלמים, ומקבל פקודה לנוע לסואץ. באותה התקפה שלא הייתה לקיטור ארמיה, הייתה לך איזו הערכה, אם היא תהיה, מה היו הנפגעים? לא, הייתה פעולה סבירה לגמרי. לא היה לך איזשהו חשש שאנחנו הולכים פה למשהו שאני לא מסוגל? אנחנו הולכים לקרב קשה, כי אנחנו הולכים לתקוף מוצבים מחופרים מצרים. שיודעים שאנחנו באים, אנחנו הולכים לעבור תעלת המים, שזה מכשול מים, שיש מוצבים מצריים ששולטים עליו, אנחנו, אם כי עוברים קצת רחוק מהמוצבים, עמד לא להיות חשופים למוצבים עצמם, אבל הולכים לבצע פעולת התקפת מוצבים ומבוצרים לאחר מעבר מכשול מים, פעולה לא פשוטה, אבל פעולה אפשרית. מה קורה בסואץ? אני אקבל פקודה לנוע לסואץ, אני אקבל נגמשים, ונע עם הגדוד לסואץ. אני מגיע לאזור סואץ, למערבה לסואץ, למקום שנתנו לי להגיע, ששם נמצאת החטיבה, מפקדת החטיבה. אני מוצא את חפ"ק החטיבה, אני נכנס לחפ"ק, לא היה שם אף אחד, אני מתחיל להסתכל על המפות, נכנס קצין, שואל את זה, מי אני? אני אומר לו, שאני הגדוד שנשלח אליכם. אז הוא אומר, יש לך כבר תוכנית איך אתה כובש את העיר? אמרתי, סליחה. אני מודה שזה מאוד, מאוד קומם אותי, חרה לי. אמרתי לו, גדוד אחד שלנו נשחט פה, אתה חושב שאני מתכוון להיות הגדוד השני, אז אתה טועה. זה היה קצין של מפקדת אוגדה או שריונר שלא יודע מה זה צנחנים, שאומר לך תכבוש את העיר, כאילו... אני לא יודע, אפילו לא זוכר בדיוק מי זה היה. אמרתי לו, אני רוצה את המח"ט. אז נכנס את המח"ט, אחרי כמה זמן נכנס המח"ט, היה גבי אמיר, היה המח"ט, יושב חביבה, 460, אני חושב, חייבת בספר. ואני אומר לו, שמע, כמו שהוא נכנס, אני מאוד מאוד חם, סליחה. אנחנו ממשיכים. אתה יודע באותו זמן מה מצבו של יוסי יופי ב... לא. אני יודע שהגדוד שלו הוקע קשה, נפגע קשה. ולכן שלחו אותי, כאילו במקומו. ואני אומר למחת, המחת אומר לי, תרגע, לא זאת הכוונה, אין כוונה שתתקוף את סואץ. גדוד של אהוד פרק נמצא בשולי השטח הבנוי, אין לו כוח חיר, ולכן הוא נאלץ בלילה לצאת וביום להיכנס חזרה. המשימה שלך לחבור אליו, ובלילה הראשון, לאפשר לו להישאר בשטח. בעצם להבטיח אותו. כן.
ואז אני חובר לאהוד. אהוד ברק. אהוד ברק. ומסתבר שהוא נמצא על גבול השטח הבנוי. ואין לו, יש לו, כל הכוח חיר שלו זה כיתת חרמש שהוא קיבל. שיושבת באיזה בית ובקושי מגינה על עצמה. ואז אני נותן משימה לכל אחת מהפלוגות שלי, גזרה, לתפוס את קו הבתים הראשון, על מנת לאחז לקראת לילה, שאהוד יוכל, הגדוד של הטנקים יוכל להישאר. זה בעצם מה שמתבצע. זה השתלטות תוך כדי של לחימה בשטח בנוי, פשוט... זה לחימה בשטח בנוי, אבל הקו הראשון כמעט שלא היה. כמעט לא היה, לא הייתה בעיה. לא הייתה בעיה. ולקראת לילה בעצם הפלוגות שלי מחזיקות את קו הבתים הראשון, ואני נשאר עם אהוד. ואז לקראת המחרת שהיינו צריכים להרחיב, הפקודה הייתה להרחיב את תפיסת השטח הבנוי, כי אנחנו בעצם בפקק של הארמיה השלישית, של לצאת לאורך הים ולחבור לאדביה, ששם היו הכוחות שלהם. אז היה צריך להרחיב את תפיסה של השטח בנוי. ואז אני בעצם אומר, אהוד, תשמע, זה משימת חיר, לכן כטנקים אין הרבה מה לעשות. תן לי כוח טנקים שאני אתגבר את הפלוגות שלי. ואהוד מקבל את זה, נותן לי פלוגת טנקים, אני נותן מחלקה לכל פלוגה שלי, אני נותן מחלקת טנקים. והם, בלחימה שלהם, בעצם משתמשים בטנקים במקומות שאפשר להשתמש בטנקים. כשהטנקים רואים את הבית שהם הולכים לתקוף, או את קבוצת הבתים שהם הולכים לתקוף, בתים של חמש קומות, כל בית כזה יכול, אתה יכול להשקיע פלוגה שלמה ולטהר אותו. ובעצם הרעיון היה בעצם לתת מכת אש רצינית מאוד מכל הכלים שאפשר, ולתת להם הפסקה, לתת להם זמן לברוח. ורק אז לתת מכת אש נוספת תוך כדי הסתערות. במקומו שאפשר לתת את מכת האש עם הטנקים, קירמנו את הטנקים למקום שהם עדיין מוגנים ויכולים לתת את האש, את האש מכל הכלים שלנו, ובסופו של דבר, הפלוגות שלנו בעצם בצורה הזאת התקדמו וכבושו את כל השכונה, כאשר בפועל לחימה הייתה להם מעט מאוד. ורוב הבתים היו בודדים שנשארו או כפצועים או כמישהו ש... איך אומרים, בית הדרך, אבל לחימה ממש לא הייתה לחימה רצינית. ובעצם במשך אותו יום השתלטנו בעצם על כל השכונה. תפסנו את השכונה ונערכנו בשכונה הזאת בעצם להמשך השהייה בסואץ, ושם נשארנו בעצם. כשבאותו זמן הגדוד של יוסי יופי מחולץ כבר? אני לא זוכר את ההגבלה, אבל אני חושב שזה פחות או יותר לוח הזמנים שהיציאה של יוסי יפי. ואחר יוסי יפי יצא בלילה, יכול להיות שהוא באותו הלילה שאנחנו תפסנו את הבתים. את הבתים הראשונים, זה הלילה שהוא בעצם נחלץ החוצה, כי למחרת פלוגה אחת שלי, פלוגה של אביטל, נשלחה לגזרה הצפונית, לכוח שניסה להיכנס מצפון פעם נוספת, הפעם עם חיר, עם הפלוגה של אביטל, ובעצם הפסקת האש בסואט תפסה את אביטל תוך כדי התקדמות. תוך כדי התקדמות. תוך כדי התקדמות. הוא היה מתקדם והמצרים נסוגים, הוא היה מתקדם והמצרים נסוגים, בשלב מסוים המצרים, היה הפסקת אש, המצרים הפסיקו לסגת. ובעצם הוא התקדם עד שהוא הגיע למצרים, נדמה לי שהם נתנו ידיים. ובזה פרצה הפסקת האש. ונגמרה מלחמת יום כיפור. כן. בתקציר, אחרי... היא לא נגמרה. אנחנו המשכנו להחזיק, היה לנו התקלויות עם המצרים גם בהמשך. ישבנו בשטח הבנוי, קרובים מאוד אחד לשני. הם מדי פעם הציקו לנו ואנחנו, איך אומרים, חזרנו להם. כוחות שלנו עלו והתיישבו למעלה, בג'בל עתקה. ובעצם היינו מתחזקים אותם, אספקה, דגבורת, וישבו, היה כוח שישב שם, מתחלף מדי פעם.
אבל בעצם המלחמה כמלחמה נגמרה. אנחנו נשארנו בכוננות בשביל להבטיח שהארמיה השנייה, השלישית לא תצא, והיה לנו קרבות מול הארמיה השלישית. ירו עלינו טילים, ירו עלינו, אנחנו ירינו עליהם מתותחים שלקחנו שלל וכל מיני דברים כאלה, אבל... בזמן שישבתם בסואץ, בתקופה כל כך ארוכה, יש איזשהם דברים מיוחדים שעכשיו אתה כמג"ד לנושא של הטיפול האישי בחיילים? יש, בנושא של סואץ, יש אולי כמה דברים שאני רוצה להזכיר, אני רוצה להתרכז בנושא הזה של חיילים, אבל גם דברים נוספים. אחד הדברים שאפיין את הישיבה בסואץ, היינו מודעים לעניין הזה של שטח הבנוי, ולכן בנינו לעצמנו מערכת אימונים בחלק שנמצא אחורי יותר, אבל של בניינים, ועשינו הרבה אימונים בשטח הבנוי. פיתחנו את כל הנושא הזה של מעבר מחדר לחדר דרך הקירות, ציידנו כל מחלקה עם פטיש 5 קילו שיפרוץ קירות ועם מטעני פריצה וכל מיני דברים כאלה, שהתנועה תהיה רק בתוך הבתים, בין החדרים ולא ברחובות, מהסוג הזה. דבר נוסף, אנשי... בוא נסביר למי שלא יודע מה זה שטח בנוי. זאת אומרת, אם אני פורץ קיר, אני לא יוצא החוצה ואני נחשף. הרחובות חשופים לאש. פעם היחידה שהייתי חשוף זה עד שנכנסתי לבית. אז גם התאמנו, גם ארגון השטח להגנה שלנו, איפה שישבנו, למשל, פרצנו מעברים דרך הבתים, שזחלם יכול לעבור מהמפקדה עד הפלוגה הראשונה, בנסיעה דרך פרצות בתוך בתים, על מנת אפשר לעבור. זאת אומרת, הנושא הזה של לחימה בשטח בנוי, מאוד הבנו את הבעיה, עד כדי כך שכשהייתי אחרי זה מחט בחטיבה, אחד האימונים שעשיתי, מעבר לזה שצהל הקים שטחי אימונים לשב, היה חסר לחימה בשטח בנוי גדול יותר. ואז פניתי למוישה וחצי, כשהחטיבה עשתה אימונים בצהילים. פניתי למוישה וחצי, ומוישה וחצי, דרך הבינוי של צהל, הצליח לקבל אישור ולתת לי אישור לבצע אימונים בשכונה שהייתה בבנייה בבאר שבע, של בתים רבי קומות בשלבי בנייה, ובעצם גדוד אחרי גדוד ביצע תרגיל של התקפה בשטח בנוי של בתים רבי קומות. כי זה היה נושא שהבנו שאנחנו מוכרחים להיות מוכנים אליו, ואנחנו לא מוכנים. הוא בעייתי בכלל, אבל הוא עוד יותר בעייתי כשאתה לא מוכן אליו. זה היה נושא אחד. נושא שני שמאוד היה משמעותי, אנשי המילואים הרי הם בעלי מקצוע בכל דבר, ולכן הנושא הזה של שימוש בנשק שלל, למשל החבר'ה שלנו אספו תותחים, והיה לנו תותחי D-30, שזה היה תותח די מודרני, שהיה רוסי, שהיה למצרים, שהוא תותח גם ארטילרי וגם נונטטי. יש לו פקזים גם כאלה וגם כאלה וגם כוונות, גם כאלה וגם כאלה, והבאנו כמה תותחים כאלה, אימנו צוותים, והצבנו תותחים כאלה בגזרות השונות של הזה. הבאנו 3 טנקים. היה לנו T-34, T-54, טנק תותח שהוא עם פגז שיודע להפיל בית. הפעלתם אותם כטנקים ניידים או כטנקי טובה? רגע, לא, זהו, ניידים. לקחנו BRDM פיקוד שפיקד עליהם, והיה לי בגדוד מחלקת שריון פרטית, שהייתה מורכבת, הממם היה עם BRDM, והיו לו 3 טנקים, וכשבגזרה מסוימת התחמם משהו והיה איזו התקלות או ירי, הכל, שלחו, הייתי שולח לו את פלוגת האש שהייתה יכולה לעשות את העבודה. אחת הדוגמה... ויחידות שלל של הצבא לא שמו ידיים על הדבר הזה? כי התחילו לקחת כלי נשק שלל?
אתה מושך אותי בלשון, אבל באותו זמן לפידות, שהיה אחרי זה, אני לא זוכר אם הגיע להיות אלוף או לא, הוא הקים אז את פלוגת חטיבה של... חטיבת הטירני. את חטיבת הטירני. הוא הקים את חטיבת הטירני בשטחי אימונים לא רחוקים ממני. אמרתי לו, תשמע, אני מארח אתכם אצלי למקלחות וכל הדברים, בתנאי שאתה מאמן לי את הצוותים. והוא לא לקח לך אותם? מה? הוא לא לקח לא, לך? לא, זהו, מאמן לי את הצוותים. והצוותים שלי באו עם הטנק שלי, עם הטנקים שלנו, אליו לאימונים. והיו צוותים שם עברו אימונים עם אנשי שריון. כשריון ערב. נעליים אדומות יושבות בתוך טנק, ולא רק שטנק, אלא שטנק שלנו. כן. בעיות אישיות של חיינים? עכשיו, נושא של בעיות אישיות חיינים, מאחר וישבנו 3-4 חודשים, אני לא זוכר כמה, אנשים עזבו בתים, עזבו משקים חקלאיים, עזבו משפחות. עסקים פרטיים. כן. ולכן הייתה בעיה של פניות של חיילים להשתחרר. והייתה דילמה. לקחתי בחור שהיה בגדוד, חייל אז, מי שהיום, הרב יואל בן נון, שהיה חייל בגדוד. אמרתי לו, ואותו הכרתי, נדמה לי סיפרתי קודם על הקשרים שלי איתו. דיברתי איתו על הקשרים לא. איתו? לא. אז נעשה רגע מאמר מוסגר, יואל בן נון. אז אני חוזר אחורה. לא יודע אם היום כבר לא יוכלו להעמיד לדין, אז אני יכול להגיד את זה. כשהיינו בתעסוקה, יש דברים שאני לא אספר, אבל יום אחד היינו באימון בצעילים. לפני 73 או אחרי? לפני 73. היינו באימון בצעילים, והיו מעט מאוד ימי אימונים, שלא להפסיד ימי אימונים, השארנו את הנשים לשבת. על מנת לא להפסיד את האימונים של יום שישי, של יום שישי, כי צריכים לנסוע הביתה, ולא להפסיד את האימונים של מוצאי שבת ויום ראשון. זה, אם יש לך שבועיים אימונים, ומזה אתה מפסיד כמעט יומיים, זה דרמטי. ואז נשארנו את האנשים. ואז בא אליי יואל בן נון, לא הכרתי אותו, בא אליי חייל, חובש כיפה, הוא אומר לי, אפשר לדבר איתך? אני אומר לו, בבקשה. הוא אומר לי, תשמע, אנחנו חיילים הדתיים. נתת הוראה שיציאה לאימונים מיד בסוף בצאת השבת. זאת אומרת שאת כל ההכנות עושים בשבת. ואז אנחנו כחיילים דתיים לא יכולים להשתתף. אם יצאו לאימונים שעה יותר מאוחר ועשו את כל ההכנות שעה לפני היציאה לאימונים, נוכל להיות שותפים לעשייה. אמרת, אתה יודע מה? א', קיבלת. הפקודה תשתנה, יוצאים לימונים שעה יותר מאוחר. אבל אני ממנה אותך להיות הנציג של החיילים הדתיים אצלי. עוד הפעם, כל פעם שאני אדרוך לכם על הרגליים, תבוא תגיד לי. אני לא מתחייב לקבל שום דבר, אבל אני אדע. אני אדע מתי אני אדרוך לכם על הרגליים, ואני אשקול אם מוצדק או לא לדרוך על הרגליים. ולכן מזה נוצרו בינינו קשרים לאורך הזמן, עד כדי כך סתם, שכשהוא היה הרבה יותר מאוחר, כבר שנים, הוא היה אחרי זה ראש ישיבת ניר ציון או משהו כזה, והגיע לגיל 60, וחגגו לו יום הולדת, ועשו, חגגו לו יום הולדת על ידי יום עיון, היום עיון על שמו, משהו כזה. הוא עסק הרבה בנושא הזה של קירוב דתיים וחילונים, היו לו קשרים עם מוקי ייצור. אני אגיד גם במאמר מוסגר, הרב עמיטל ויואל בן נון היו בין היחידים, אם לא היחידים, שאחרי רצח רבין, לא, קראו לעצמם לחשבון נפש. נגיד את זה. בקיצור, אז יואל בן נון היה אז חייל אצלי. התחלתי לספר, חגגו לו. חגגו לו ואמרו לו, תזמין מי שאתה רוצה. אתה רוצה, תזמין חברים. הוא כנראה רצה והזמין אותי ליום עיון הזה.
אז אני לוקח את זה כחלק מהקשרים שהיו, אבל אז אני לקחתי אותו, אחר והכרתי אותו, והכרתי אותו כבן אדם מאוד אנושי, שלחתי אותו צפון, ואמרתי לו, קח את הבקשות שהחיילים שביקשו שחרור, תעבור בבתים שלהם, תיפגש עם המשפחות, תראה את הבעיות, ותבוא ותמליץ לי, או אותה. שלחת אותו לביקורי... תציף בפניי את הבעיות כפי שאתה רואה אותן, כי חייל, כל חייל בעצמו רואה את הבעיה שלו ככל העולם. אתה, כשתראה את כולם, תוכל להגיד לי מי נראה לך, מי נראה לך מהשטח, בעיה יותר אקוטית. שלחת אותו ממש לביקורי בית. כן, ממש לביקורי בית למשפחות. כשאנחנו נפגשים, הוא מזכיר לי את זה עד היום, אנחנו נפגשים כל שנה בטקס של הגדוד באנדרטה, הוא מזכיר לי את זה היום, הוא אומר, עד היום אני את זה מספר כשאני מרצה על, על, על צה"ל, שיוצא לי להרצות על צה"ל, על, על הצד האנושי של צה"ל. אז זה נושא שחשבתי שיש מקום לציין אותו בעניין. אמר לך, את שלושת הדברים שלא דיברתי קודם, אחד על האימונים בשטחים גלויים, אחד הנושא הזה ששימוש בשלל, והנושא השלישי, החשוב ביותר, זה הנושא של ההתייחסות לאנשים. היה לי מצב שאמרו לי שבפלוגת המפקדה, המורל בעיה, מקטרים יותר מדי. ביקשתי להיפגש עם פלוגת המפקדה, זה היה בסואץ. ביקשתי להיפגש עם פלוגת המפקדה, נפגשתי עם הפלוגה, והציגו לי את הקשיים והכל וזה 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 וזה, ואני הסברתי להם למה אני הייתי קשוח מאוד, מאחר וחיינו בהרגשה שיכולה להיות מלחמה כל יום, הצבא המצרי יכול בהפתעה לנסות לפרוץ דרכנו ואנחנו הפקק. אז היינו בקונות, ואכן הפקודה הייתה 10%, אני הקפדתי על 10%, אפילו לא חצי איש יותר. ומישהו שיצא, היה מישהו שצריך לחזור בשביל שהוא יוכל לצאת. לא יוצא עד שחוזר. ואז היה כיתורים, קפדן מדי, אני זה, ויחידות אחרות נותנים הרבה יותר והכל. ואז קראתי לפלוגת המפקדה, ו... סיפרתי להם, וכשהם העלו את העניין, הסברתי להם למה אני קשוח. הסברתי להם למה אני קשוח, ואמרתי להם, זה גם משימה לאומית, וזה גם בשביל כל אחד מכם, שנקרה משהו, היחידה תהיה מוכנה ללחימה, ותהיה בהרכב שמסוגל להילחם. כשגמרתי את ההרצאה, היו שם חיילים אינטליגנטים מאוד. אמרתי להם, תשמעו, משהו מפריע לי. אתם לא יודעים את זה בלעדיי? אתם לא מבינים את זה בלעדיי? אומר לי אחד החיילים, הוא היה אז סמל המרפאה, יהודי מאוד רציני, הוא אומר, תדע לך צביקי, הם צריכים שאתה תגיד להם את זה. כמה זמן הייתם מגויסים? אתה היית מגויס? שלושה או ארבעה חודשים. בתקציר, אחרי כיפור, איך אתה מתמנה למח"ט, הדברים העיקריים של עד תפקיד המח"ט והמח"ט? לא זוכר, נדמה לי, הלכתי לקורס מח"טים ב-79, בוא נקרא, חזרנו מהמלחמה, 74, אני הלכתי ללמוד ברחובות. כשבאתי לסיום הלימודים ברחובות, לטקס הסיום, כבר הייתי מדהים כי גויסתי לקבע בתור מח"ט, זה היה ב-79. ב-79 עשיתי קורס מח"טים והתמניתי, אני לא זוכר אם לפני או אחרי. והתמניתי כמח"ט. בעצם, בתור מח"ט,
עסקנו הרבה בלבנון, בכוננות למלחמת לבנון. כל התכנונים וכל הדברים, חבירה מפה וחבירה משם. בעצם הגיע הזמן שאני אסיים את התפקיד, אבל הייתה מלחמה... אז רגע, מי שלושת מפקדי חטיבות הצנחנים, הצפונית 80, 55 אתה והחטיבה הדרומית? מי זה היה באותו זמן? אני לא זוכר, כי אני לא זוכר את החטיבה הדרומית באותו זמן. עוד לא הייתה? אני חושב, אני לא בטוח שהייתה, אני חושב שהיא הוקמה אחרי יום כיפור. אחרי יום כיפור אני מדבר. בדיוק. איפה אתה מיישם, אתה כמחת עכשיו, את מה שראית בכל הניסיון הקודם שלך, האם זה 67? כבר בשלושה חודשים האלה שישבנו... כמגד. כמגד. התאמנו הרבה בלחימה בשטח בנוי. התאמנתם הרבה בשטח בנוי כי זאת הייתה נקודה חלשה? כי זו הייתה נקודה שמכל זאת, ציינתי את זה גם כי ראינו אותי על ירושלים, או מה למדנו. אחרי ירושלים, למדנו כמה אנחנו לא ערוכים ללחימה בשטח בנוי. היה שני דברים שהם היו באגים אצלנו, זה היה אחד הלחימה בשטח בנוי, אימונים ללחימה בשטח בנוי, והשני זה שיתוף פעולה עם טנקים. ולכן, כשמוישה וחצי קרא לי ואמר לי שהוא רוצה שאני מח"ט, אמרתי לו שאני חושב שהתנאי להיות מח"ט צנחנים, זה להכיר את נושא השריון. מצד אחד, כן, אנחנו משתתפים בהבקעה, אז זה אויב שאנחנו מורידים, זה כוחותינו שאנחנו צריכים לשתף איתם פעולה. ומצד שני, כשאנחנו מבצעים פעולה מעבר לקווי האויב כצנחנים, האויב מספר אחת שלנו זה השריון. ולכן צריכים להכיר את האויב. זאת אומרת, להכיר אותו כשותף ולהכיר אותו כאויב? להכיר אותו כשותף ולהכיר אותו כאויב. ואז אמרתי, אני מוכן לחתום קבע בשביל לעבור השתלמות. קראתי לזה השתלמות בשריון, זה לא הסבה לשריון. זה קצת הרגיז את השריונאים כשאמרתי, בשביל לעשות הסבה לשריון, אני צריך לעשות הסבה בראש. אני צריך לעשות הסבה בראש, ובזה אני לא מתכוון לעשות הסבה. ואחרי אני צריך לעשות השתלמות בשריון. ועשיתי מקצועות, אחרי עשיתי מקצועות, עשיתי צמ"פ, קורס מ"מים, קציני שריון. לא הגעתי לבצע מ"פים שריון, כי במקביל גם ניהלתי את החטיבה. וכשהחטיבה יצאה לתעסוקה כחטיבה, זה נפל בדיוק על קורס מ"פים שריון. ולכן היציאה שלי לתעסוקה עם החטיבה ברמת הגולן הייתה קודמת להשתלמות שלי. אבל עשיתי מקצועות, מפקדי טנקים וציני שריון. מבחינת זמנים, מ"פ היית 9 שנים, מג"ד כמה זמן? עכשיו זה 69. אז זה 11 שנה. לא, עשיתי פחות, אני חושב שעשיתי איזה 6 שנים. וכמח"ט כמה זמן? 3. אפרים כמובן, אפרים ברן. חברך לטירונות. חברי לטירונות. חברי לילדות ולטירונות ואיך אומרים, לסיירת ולקורס קצינים ולמיתלה ו... היום, אחרי 50 שנה, ציפי, יש לך משהו להגיד לגבי יום כיפור? מה היית אומר לנכד שלך? אני יכול להגיד, בעקבות יום כיפור, יש נושא שאמרתי אותו לנכד שלי כשהוא הלך לקורס קצינים, זה את הנושא שנדמה לי שאמרתי לכם אותו כבר בעבר. ללכת ביחידה מיוחדת. לא רק זה. אמרתי לו, א', תלך ליחידה מיוחדת, כי שם אתה קובע מי הקבוצה של האנשים שאליה אתה מסייך. לא חברתית, אלא איכותית. אבל הנושא השני, כקצין, את האחריות שלך כלפי מעלה וכלפי מטה, ואת החובה שלך.
כלפי מעלה וכלפי מטה, לשקול את מה שאתה מקבל ולשקול את מה שאתה נותן. ולהיות מסוגל לקבל פידבק גם מלמעלה וגם מלמטה. או לתת פידבק למעלה ולקבל פידבק מלמטה. וכנושאי לחימה, לקחת בצורה רצינית מאוד גם את השטח הבנוי וגם את הנושא של השיתוף פעולה עם השריון, מה שחשוב מאוד. זהו, זה... בחיים האזרחיים, היית מזכיר הנחרות, היית גם מעורב במועצת המים, במילה, איפה צליקי כאזרח? בתור אזרח, הייתי מנהל אגדה, עבדתי, הייתי חקלאי, התחלתי בעצם כנער, כרועה צאן, חזרתי מהצבא, הייתי איזה 3 שנים רועה צאן, ואז מרכז המשק החליט שהוא צריך אותי בגידולי השדה. עברתי לגידולי השדה, הגעתי שם, הייתי תקופה מסוימת, אני לא זוכר כמה, הייתי מרכז הענף. בשלב מסוים פנו אליי שאני אלך לאגודת המים, אמרתי שהקיבוץ יאשר, אני אלך. הלכתי לאגודת המים. מילה אחת, מה זה אגודת המים? האזור שלנו הוא אזור עצמאי מבחינת מים. מקורות המים הם שלנו, אנחנו מפיקים את המים, אנחנו קדחנו את הקידוחים. רגע, אני מזכיר שמים זה לא עניין פרטי, מים זה עניין של מדינה, המדינה היא בעלת המים. נכון, אבל באזור שלנו המים היו עוד לפני המדינה. זאת אומרת, ההתארגנות למים הייתה לפני המדינה, אגודת המים האזורית שלנו קמה על בסיס מקורות המים שלנו, שהיה אז רק מעיין חרוד, קמה עוד בשנות ה-30, ובהתחלה לא היה מספיק מים, אז הביאו מים מבית שאן, כי ההתיישבות בבית שאן עוד לא הייתה מפותחת, היה שם מקורות מים לא מנוצלים, אז הביאו מים מבית שאן. בינתיים התחלנו לגדוח קידוחים באזור, בהתחלה מצאנו המון קידוחים, זאת אומרת, קדחו המון קידוחים לכולם, היו עם מעט מים ומלוחים מאוד. זאת אומרת, בעיית מליחות. כן, עד שהגיעו לגדוח ברגלי הגלבוע ונתקלו באקוויפר שמגיע מרמאללה של מים מתוקים. אקוויפר ההר. אקוויפר ההר, וקדחו שם ומצאו הרבה מים, ובעצם ויתרו על חלק מהמים מבית שאן בהחלטת המוסדות, זה עוד לפני המדינה. מבחינת החוק הבינלאומי, מותר לי לקדוח בשולי האקוויפר כשהאקוויפר הוא בעצם בשטח כבוש? אתה קודח בשטח שלך ולוקח מים בשטח שלך, אתה לא אחראי איך המים מגיעים. הבנתי. נגיד, אתה שאלת, השאלה היא, הייתה קיימת לא לגבינו, לגבי הפלסטינאים. אנחנו לא קדחנו בשטח כבוש, אנחנו קדחנו במדרונות הגלבוע בצד שלנו, שטח ישראלי. הדילמה הייתה, אם יקדחו הפלסטינאים בשטח שלהם. בשלב מסוים בא אלי נוח כינרתי, שניהל את השיחות עם הפלסטינאים. נוח כינרתי. כן. ואמר לנו, תדעו לכם, שישראל לא תעלה מטוס להוריד קידוח פלסטינאי אם הם יקדחו בניגוד להסכם. ולכן צפו לזה שהם עשויים לקדוח ולשאוב את המים שאתם מקבלים. והמים שלכם, אם הם ממליחים בקצב של 3 מיליגרם בשנה, בין 3 ל-5 יתחילו להמליח בקצב של 30 עד 50 בשנה. זה אומר שתוך 2-3 אין לכם מים לחקלאות, כי המים כבר היו אז מעל 300. ולכן אתם צריכים להיערך לזה. וזו הסיבה, דרך אגב, שרשות המים והאוצר, בהסכמת האוצר, קידמה את פרויקט השבת הקולחים שלנו עוד לפני שהיו הכמויות האמיתיות בשביל להעביר בו כאופציה למקרה שתוך 2-3 לא יהיה לנו מים לחקלאות. בעצם... בעניין הקולחים זה כבר פרויקט שלך? זהו, אני... בעצם מי שהגה את הרעיון של הקולחים היה מאיר בן מאיר, זכרונו לברכה, שלקח אותי בתוך סגן.
מאיר בן מאיר היה מנכ"ל משרד החקלאות אז? הוא היה בעבר, בעבר הרחוק הוא היה מנכ"ל משרד החקלאות. במקרה הזה אריק שרון לקח אותו להיות נציב המים, כשהוא נתן לו כל מיני מטלות נוספות. ואז מאיר קרא לי לרעיון, הוא הכיר אותי. הכיר אותי עוד מהתקופה שאני הייתי מרכז משק כשהוא היה מנכ"ל משרד החקלאות. ואם התראינו, דרך אגב, תפקידים במשק, אז אני במשק עשיתי, אחרי שדיברתי, שהלכתי לאגודת המים, כשחזרתי עשיתי מזכיר, עשיתי מרכז משק, עשיתי מזכיר, עשיתי בהתחלה גזבר, הצלחתי לעשות במשק גם גזגר, גם מרכז משק וגם מזכיר. את המזכיר עשיתי בעצם כשעזרתי מצווה הקבע. אתה רוצה לשמוע קוריוז, אפרים ברנד היה אחד, אני הייתי סמח"ט, בשלב מסוים, אני כבר לא זוכר איך, אבל בא מישהו לתת לה, זה כשאני חזרתי מהלימודים, סליחה, חזרתי מלימודים, אפרים היה אחד, אני הייתי סמח"ט, והיו צריכים להביא לנו איזה מסמך סודי של איזה פקודה, ואני באותו זמן, אפרים היה באותו זמן בתורנות במטבח, בנחרוד מאוחד, ואני בתורנות מטבח, בנחרוד איחוד, כי הצענו החלטה שכל מי שחוזר מלימודים או משהו כזה, תורנות. נותן חצי שנה בחדר אוכל. ואני, כי התחלתי לעבוד בחדר אוכל, בדיוק מנהל המטבח נטש, והבחורות שעבדו שם, לא היה להם מספיק ניסיון ולא גב, אז הם פנו אליי. שאלו אותי אם אני מוכן לעבור לעבור במטבח. אמרתי, אני צריך לתת חצי שנה, לא אכפת לי אם זה במטבח או בחדר אוכל. וכזה כוח אדם אמר, התקשר אליי בערב, אמר לי, ממחר בבוקר אתה במטבח. אז אמרתי, במטבח, ואני חוזר חזרה לנהג מהחטיבה שהביא לנו את הפקודה, אז הוא בא למאוחד, פוגש את המח"ט בתוך טבח. הוא בא לאיחוד, פוגש את הסמח"ט בתוך טבח. הוא חזר לחטיבה, הוא היה עמום. הוא אומר, המג"ד והמח"ט והסמח"ט טבחים. וזה היה רוח הדברים של הקיבוץ של אז. וזהו, אני כבר לא זוכר ממה חרגתי באמצע מה הייתי, אבל אם אתה חוזר למלחמת לבנון, אז אני בעצם הכנתי את כל הפקודות למלחמת לבנון, את כל התאומים והכל. ואחר כל יום הייתה אמורה לפרוץ מלחמה, אז אומנים גדול, אומנים קטן, דום גדול, דום קטן, אני כבר לא זוכר את השמות קוד של העניין. ואז אמרנו, אין טעם להתחלף כאשר מלחמה, עד שזה נמשך כל כך הרבה זמן, שאמרו זה בטח כבר לא יקרה. ואז הגיע הזמן לעשות החלפה והתחלפתי. והמלחמה פרצה. וחודש אחרי זה פרצה המלחמה. מי החליף אותך? החליף אותי נחמיה תמרי. החליף אותי נחמיה תמרי, פרצה מלחמה. אני הייתי במצב שבעצם אני מכיר את כל התכנונים, המפקדים מכירים אותי, החיילים מכירים אותי, המטה מכיר אותי. אמרתי לעצמי, אם אני אבוא, אני בעצם מגנוב לנחמיה את ההצגה. ואתה אפיל עליו. כן. ואז אמרתי לעצמי, עם כל הקושי שהחיילים שנלחמים בלעדיי, עשיתי מספיק מלחמות, אני יכול להוותר לעצמי על אחת. ונשארתי בבית. ובעצם באתי לבקר אותם רק אחרי שנגמרה המלחמה. צביקי, אני שואל אותך עכשיו, כי לאור המצב שאנחנו נמצאים בו היום, של המחאה והמצב הפוליטי, אתה מוכן להגיד איזושהי מילה על מצבנו היום? מצבנו היום לא טוב. לא טוב כי החברה קרועה. לא טוב, כי אנשים אני אקח לדוגמה, אני חושב שהקצינים, אם היה קצין בגדוד, קצין, אחד הקצינים שהיה מג"ד בגדוד אחריי, והקצין הזה שממשיך לשרת במילואים כמתנדב, מודיע, אני לא אבוא לשרת יותר, אני לא מוכן להתנדב יותר, אני מרגיש את הדילמה, אני מרגיש, הוא עושה את זה כשהוא קרוע לגמרי מהעניין. הוא נאמן למדינה, הוא רוצה את המדינה, הוא חושב
שבזה הוא עושה, כי הוא מציל את המדינה. ולכן אני חושב שהסיטואציה הזאת, זאת אומרת, אני גוזר ממנו אל הטייסים, ואני גוזר ממנו אל כל האנשים שאומרים, אני לא עוזר. וכשהיה מסמך של פורום של מפקדים וצנחנים, שחתמו על מסמך של לא ישרתו אותה דמוקרטיה או משהו כזה, ואני נמצא בקבוצת וואטסאפ של הפלוגה הוותיקה שלי. הם צרפו אותי לזה, ואני לא מתערב, אבל אני עוקב כל הזמן אחרי המחלוקות בתוך הקבוצה והכל, ואז מישהו מפרסם שם את העניין, ומישהו שואל איפה צביקי? מזכירים אותי מדי פעם, רק לאחרונה מישהו כתב מה צביקי היה אומר במצב הזה, ואז אני שומע את המחלוקת, ואז מישהו אומר מה צביקי היה אומר, אז מישהו אחר אומר צביקי בטח היה חותם. אז אני כבר הרגשתי שאין לי ברירה אלא מתערב, ואני כותב, צודק, הייתי חותם בכבוד. זאת אומרת, יותר קל לי להתייחס לעניין הזה, כי אין לי חיילים שאני מפקד עליהם. ולכן גם המתנדבים שעושים את זה כמתנדבים, אחרים, הם לא היו עושים את זה אם הם היו בשירות. הקושי הוא הרבה יותר גדול. אבל כי הם מתנדבים, הם מרשים לעצמם להגיד. ואני שלם איתם עם כל הקושי שבעניין. כי אני שלם עם זה שאני בטוח שהם נקראים מבפנים כשהם עושים את הדבר הזה. הם נאמנים למדינה וכל אלה שמשמיצים אותם ומקללים אותם לא שווים לנשק להם את הנעליים. אני שואל שאלה אחרת. אם יש לך נכד שהולך לחתום היום בקבע, מה אתה אומר לו? שיחליט לבד. ואם הוא ישאל סבא מה אתה אומר? מה? ואם הוא ישאל סבא מה אתה אומר, האם אני צריך להיות בקבע היום במצב כזה שאני שומר על מתנחלים בשטחים? סליחה על האמירה... עוד פעם, אנחנו שומרים על מתנחלים בשטחים כבר הרבה שנים. לכן הבעיה היא לא מתנחלים בשטחים, אלא ההתנהגות שלהם היום. ואם... אני חושב שישראל תהיה, אני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, אבל לא יוכל להיות פתרון בשתי מדינות. לא יוכל. וקשה יהיה להעלים את העם הפלסטיני. ולכן צריך לראות איך חיים איתו. ולא במצב שחיים איתו היום, שמתקוטטים כל השנים והורגים אחד את השני. ולכן הבעיה היא לא השירות עכשיו, הבעיה היא איך מייצרים במצב הזה סיטואציה שאפשר לחיות איתה. צביקי, הרבה תודה. ונפרסם את הרעיון. מה? הרבה תודה. תיתן לי כמובן לראות גם את זה. בוודאי. רגע, אני סוגר את המצלמה. נראיתי. רגע. זאת אומרת, אני מפעיל מחדש ואמרתי את הסוגיות. אני מזכיר דברים שעוד פעם, מזכירים לי אותם לפעמים החיילים שלי. אבל פגשתי לא מזמן, אנחנו עושים עכשיו אתר אינטרנט של הגדוד. ואז נפגשנו עם קצינים של הגדוד, של פעם. ואז אחד מהם אומר דבר אחד, אני לא אשכח. שאמרת לקצינים תוך כדי לחימה בסואץ, אל תרוצו, להרוג טורקים ולנוח. זה כיוון אחד שהם זוכרים לי אותו עד היום. וכיוון שני, זה ממש השבוע, אני חושב, הזכיר אחד החיילים בקבוצת הוואטסאפ. הוא אומר, כשקיבלו את ה-M16, החיילים, היינו כולנו מצוידים בקלצ'ניקובים. והיה צריך, ונאמנו בקלצ'ניקובים. זאת אומרת, מגיע עם 16 ואז? ואז החיילים לא רצו זה, אמרו, יש לנו את זה וזה, והם 16, יש לו מעצורים בחול וזה וזה.
ואני אמרתי להם, שוב, סיפרתי איזו בדיחה גסה, וזה אני לא אספר פה, אבל אמרתי, המוטו של הבדיחה הגסה היה, זה מה שיש, ועם זה צריך לנצח. ולכן אמר חייל, ציטט בקבוצת הוואטסאפ, אומר, אני אזכיר להם את מה שאמר צביקי, זה מה שיש, ועם זה צריך לנצח. יופי, צביקי, הרבה תודה.